لوكا ثاني زيرو تبلا من الطاوله ما يدخل هاي استكى علي وقف خايف اشوف قال لي برجل برجل سمول كاني خداي كل ده بخشي برجل سمول خبوا علينا أني على الفتح كين خطأ علي لشام هاي ميزة بو أبامو بو تخليفتي بو أبامو بو لبو שמתי לו רטיים פה שוב מעולה, מעולה, זה ממש זהו בואו מטפל פה יאללה, אני מעיף אותו, אני מעיף אותו יאללה חבר'ה, להסתזר מי פה, מי פה ليوت ليوت שלוש, לצד שני, לצד שני, מוכן חדל היי מה קורה, קאסי? תדי אליך? תדי! אחד על הברה שלי אבא! יאללה! לא מבחנה! אחד על הברה שלי! איפה הנשק שלך? איפה הנשק שלו? היי! חפו עלינו! חפו עלינו! תפוס את זה, יאללה, אין פה נשק סע, אין פה נשק, סע תחלו מהשוק מאחורי מחסות, יאללה יש